בחודש אוקטובר האחרון היה מספר C במסתננים מאפריקה, 2,100 איש. אבל השיא הזה יישבר החודש, נכון להיום, לכרגע, לשעות האחרונות ממש, סך הכל 2,504 מסתננים בחודש נובמבר. שיא חדש, החודש לא נגמר. מדובר במפעל הגירה עם מספרים שהם בלתי נתפסים. אלפי סודנים ואריתראים שמשלמים מיליוני דולרים למתווכים הבדואים, תעשייה של הסעות מסודרת וכסף שבחלקו לפי הערכות מגיע גם לארגוני הטרור שבסיני. כסף שמגיע למעשה מהפועלים הוותיקים שנמצאים כאן בישראל, כלומר מהכיס שלנו. קיבלנו הצצה ראשונה לתהליך הקליטה של המסתננים, תהליך שמתחיל בגבול ומסתיים בתל אביב. מסתיים בהרבה מאוד סימני שאלה. נסענו למקום שאפשר לכנות אותו הכי רחוק בארץ. הכוונה היא לא רק בקילומטרים. נסענו למקום הכי רחוק מהעין, מהתודעה של הציבור בישראל. מתקן צהרונים, קציעות שבנגב. המקום שאליו מגיע הזרם ההולך וגובר של המסתננים מאפריקה. בוקר טוב, דני. בוקר אור, ענבל. לפני 4 שנים לא היה כאן כלום. המתקן הזה בעצם נפתח לראשונה ביולי 2007. כמה אנשים היו אז ב-2007? היו 1,000 מקומות כליאה, לאחר מכן פתחנו 1,000 נוספים. פה בונים עכשיו? כן, מרחיבים. סך הכל 3,000. יחד עם 1,000 הנוספים יהיו 3,000 מקומות כליאה. וזה יספיק ה-3,000? ממש לא. בינתיים, מה שיקרה כאן לאורך כל היום, אוטובוס מגיע. זו הטיולית השנייה שנכנסת היום, אנחנו צריכים לקבל טיולית נוספת. המסתננים שחוצים את הגבול ממצרים נעצרים בידי חיילי צה"ל, ובני בטיולית מוביל אותם מהבסיס לכאן. אתה בא מהבסיס? אני בא מהבסיס, מאלמר. לפה. מגיע לפה, מוריד אותם, חוזר בחזרה. עכשיו הורדתי נגלה, מוריד עוד נגלה, הולך להביא עוד נגלה. רק לפני יום-יומיים הם חצו את הגבול, וכך הם מגיעים לכאן. חסרי קול, חסרי זהות, לעתים פצועים. אתה רואה שהמוטיבציה שלהם להגיע לא נפגעת. הם ממשיכים להגיע לשטחי מדינת ישראל ולעבוד במדינת ישראל. אני באופן אישי מאוד מוטרדת. כאן יש לנו 5 אגפים, 200 מקומות בכל אגף. יש פה אגף נשים וילדים, לרוב הוא בתפוסה מלאה. מה זאת אומרת? זאת ידינו מלאות בעבודה. מדי יום אנחנו צריכים לראיין בקרוב ל-150 מסתננים. כמה זמן את פה? 2.5. ואיך את מסכמת את 2.5 האלו? אינטנסיביות, עם ניסיון של 30,000 מסתננים. והעבודה רק הולכת ועולה? הולכת וגוברת. בשנת 2006 הלך ועלה מספר המסתננים מאפריקה, למעט ב-2009 במבצע עופרת יצוקה. כל שנה שוברת שיא חדש, והערכה היא ש-2011 תסתיים בקרוב ל-16,000 בני אדם. ידענו גם סוף שבוע של 600 אז המספרים... 600 איש בסוף שבוע אחד? 600 איש בסוף שבוע אחד, כן. זה פשוט טירוף. בין היתר זה משנה את פניה של המדינה. ואני לא חושבת שמדינת ישראל יכולה לקלוט לתוכה... כאן עוצרים אותנו. הדוברת הנמרצת מדי שנמצאת מאחורי המצלמה דואגת לעשות את התסכול האישי של מנהלת המתקן. תדרוס, תדוקו. אחרי שהגיעו מהגבול, הם ממתינים לסוג של שרשרת חיול, תהליך קליטה, צילום, טביעת אצבע ותשאול, כדי לדעת מי הם. בפעם הראשונה מורשת מצלמה להיכנס לתהליך הזה. המסתנן במפגש ראשון עם נציג ישראלי רשמי. אפשר להרגיש את המבוכה, טוב. את המתח. בוא נתחיל עם השם, מה שמו ענת? שומקה. תדרוס. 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 חדוגו. כן. יואנס. בן כמה הוא? עוד מיכה, עוד חמיכה. ישראל חדה. שאלי אותו איך הוא מרגיש, אם הכל בסדר. תמונות שלך יקה? אבזי. מה הדת שלו? היימנותקה? טהרת רסלה.
טדרוס יצא מאריתריאה. לאן הוא הלך? נביעתך? באתיופיה גרס, לסודן, לחסיבה. באתיופיה, בסודן גרها לישראל. זו הייתה מטרה מההתחלה. כן. זו דרך ארוכה של אלפי קילומטרים, ממדינה למדינה, ממתווך למתווך, עד מצרים וסיני. שם יפגשו את המבריח הבדואי שיסיע אותם עד גבול ישראל. למי הוא שילם? עלי בה, $300. כמה אנשים היו במשלוח הזה אצל הבדואי? 38 בקבוצה. וכל אחד שילם $3,000? זאת אומרת, $120,000 בהברחה אחת. זה יופי של פרנסה. זה הסכומים. כמה זמן היה בסיני? סיני קדם על תחפילקה? תסום כפיל. התייחסו אליהם יפה בסיני? תהרון. לא הייתה לו בעיה. עד הגבול מביאים אותם ברכב, וקצת מהגבול מורידים אותם ואומרים להם תלכו. כדי לוודא שהמסתנן אכן הגיע מהמקום שהוא טוען, פקיד ההגירה מציץ בגוגל ארת. שואל אותו שאלות של התמצאו. אתה כבר מכיר אריתריאה, מכיר את כל הכפרים. אריתריאה מכיר כמעט כמו ישראל. כמעט. אפילו יש מקומות שאני מכיר אותם קצת יותר טוב. פניות, בתי קפה, מקומות, הרים, נחלים, הכל. זה אח שלך? איפה אין זה? האם זה אח שלך? זה חאוקה? כן, זה אח. בכסף שהרוויח האח בשנות העבודה שלו כאן בישראל, הוא מימן את אלפי הדולרים שהביאו לכאן גם את טדרוס. מהארנק הוא שולף פתק עם מספרי הטלפון של קרובי המשפחה שמחכים לו כאן בארץ. הוא ברח בגלל מלחמה או כדי לבוא ולמצוא עבודה? בגלל קשיי כלכלה בארץ אני באתי לעבוד ולהתפרנס. 60% מהמסתננים מגיעים מאריתריאה. אין שם מלחמה, אבל יש שם כלכלה קורסת ודיקטטורה וגיוס חובה של עשרות שנים בצבא. מה בעצם המשכורת הצבאית החודשית? שזה אולי 50, 100 שקל. 100 שקל בחודש. אפילו אולי פחות. מה קורה אם עכשיו הוא חוזר לאריתריאה? יכניסו אותי לבית סוהר ויענו אותי. בחוץ עוד אוטובוס, מסתננים שחוזרים מבדיקה רפואית ראשונה בבית החולים סורוקה. צילום חזה, צילום ריאות. בודקים אותם, כן. בודקים שאין להם את המחלה שחפת, וברגע שהם שמים, מחזירים אותם. ברגליהם אזיקים, משום שהליך הקליטה הישראלי שלהם טרם מסתיים. בשירות בתי הסוהר לא מרשים לצלם את מתקן הכלייה. אתה עושה לנו פשוט בעיות, אני אומר לך. זה המעט שהצלחנו לצלם בכל זאת, מהאוהלים שבהם ישהו בדרך כלל לתקופה קצרה בלבד, שלא יותר משבוע-שבועיים. עוד מסתנן נכנס לתישול. שלי תומר שלמה, הכל בסדר. סלאם לך? איך קוראים לך? שמך? בריו. בריו מה? אתה. הוא בן 48, יצא מאריתריאה רק לפני חודש. השאיר שם מאחור אישה ו6 ילדים. וגם הוא שילם הרבה מאוד כסף למתווך הבדואי. תעשו חשבון, $3,400 לאיש לקבוצה של 48. האם הסיבה היחידה שהוא בא פה זה שהוא צריך לעבוד? האם היה לו איזושהי בעיה במדינה שלו, הוא עסק בפלילים או בפוליטיקה? הדבר היחיד שבאתי זה לעבוד, לעזור למשפחה שלי בלבד. המשכורת החודשית שלו באריתריאה הייתה 600 נקפה. 600 נקפה זה בסביבות ה-100 שקל, 120 שקלים. בחודש. כל אלתרה רוצה להגיע, כל מי שפתח את העיניים, אני בגיל שהוא יכול, כולם רוצים לבוא לישראל. הנגב תמיד יפה, שקיעות יפות, תמונות של החבר'ה, כן. צה"ל לא מאשר היום לצלם את הנעשה בגבול. אז אנחנו פונים למישהו שחזר משם. בגיל 48, רב סרן יובל יצחק ממשיך לעשות מילואים. שירות ראשון באזור הזה. פתאום שמנו לב שעם רדת הלילה מתחילה פעילות שונה על הגבול, כאילו עולם אחר. כשאתה עושה מילואים באזורים אחרים, שאתה רגיל, גבול זה גבול, אף אחד לא עובר אותו. ולהפתעתנו הרבה, בשלב מסוים, כאילו גילינו שהגבול הזה הוא לא בדיוק גבול, אלא טיילת. פשוט גבול פרוץ.
ברגע שהם מזהים שהם עברו את הגבול, מתיישבים על הכביש ומחכים. פעם ראשונה שראית את החבר'ה האלו, שנתקלת בזה. אמרת מה עושים? כן, לא ידענו מה, אז המ"פ אמר, תפסתי אותם. אז בסוף הבנו בעצם, הם תפסו אותך. המג"ד שלנו אמור להישפט על זה שניסינו להחזיר קבוצה שתפסנו אותה מקר גבול, להחזיר אותה חזרה למצרים, על זה הוא נשפט. אבל איש לא שופט אותו על 388 מסתננים שחדרו אותו בתקופה הזאת. אתה רואה את המדינה, זולגת לך מבין האצבעות, ולא נראה לי שמישהו עושה. כולם אומרים שעושים גדר, וחושבים שגדר תפתור את הבעיה, אבל הבעיה הרבה יותר כבדה. העבודה בחדרים של רשות ההגירה לא נפסקת לרגע. אמני, צעירה מוסלמית, שזה עתה, הגיעה מסודן. בעלה נמצא כאן כבר 4 שנים, אבל הם נשואים רק חודשיים. איך זה מסתדר? אני התג'ווזתי, למה הוא כאן في ישראל, ואינתי כונתי في סודן? הכל בוצע דרך הטלפון, יש אפילו מסמך, האישה נשואה, הבעל מחכה לה בתל אביב. לא רק זוגות שזה עתה נישאו, יש גם משפחות. הלב נחמר על אישה שמגיעה עם 2 פעוטות. וכמה ילדים? כמה שנה עומרו לא ילד כביר? 2.5 בין 2.5 ולבין 11 חודשים. היא הגיעה מסודן יחד עם בעלה שנמצא באגף הסמוך. הם הספיקו לחיות שנה במצרים ולעזוב. אפשר להבין למה. בעלי היה במצרים עובד פעולה עם מרוצת. כמה הוא הרוויח? בשאר 400 לירות מצריות הן כ-30 שקלים. משכורת חודשית. הדרך של המשפחה הקטנה תסתיים בקרוב אחרי תהליך המיון בעיר הגדולה. הם הולכים מפה בהסעה מסודרת לבאר שבע ומשם מתפזרים בעיקר לתל אביב. זה הכרטיס נסיעה לתל אביב? כיוון אחד. מדינת ישראל תממן את כרטיס האוטובוס. בתל אביב יחכו להם ארגוני סיוע. שעת בוקר מוקדמת, עדיין רקע. האנשים האלה הם פליטים. העובדה שהם באים ואומרים שהם רוצים לעבוד לא עושה אותם פחות פליטים. אני פגשתי אתמול, בחרתי משהו כמו 5 אנשים, נער ואיש ואישה, ושאלתי כל אחד מהם, למה באתם לישראל? האם ברחתם ממלחמה, או שאתם באים לעבודה? וכולם אמרו לי, עבודה. האנשים האלה נמלטו ברובם מאריתריאה. אריתריאה היא דיקטטורה מהסוג הקשה ביותר. אריתריאי שנמלט מהצבא נעלם במרתף עינויים חשוך. מי שנמלט משם, קשה לו ומסוכן לו לחזור. אבל ברגע שהוא שם, אין, לפי מה שאני הבנתי מהם, לא הייתה סכנה לחיים שלהם. החיים באריתריאה הם חיי עבדות. אז לא להאמין להם כשהם אומרים שהם מסתנני עבודה? כאמור, כשאדם אומר שהוא בא לעבוד, זה לא אומר שהוא לא פליט. המספרים האלה... האנשים האלה מסכנים, אנחנו נדמה לי ששנינו מסכימים על זה. כמה כאלו ישראל צריכה לקבל? ישראל צריכה לקבל את אותם מתי מעט שמצליחים להגיע הנה. יש 50,000 איש כבר, משהו כזה. 40, אבל שוב, אני חושבת שזה קטנוני להתאפס למספרים, אם זה 40 או 50. כרגע, 1 מכל 8 מתושבי אילת הוא מסתנן מאפריקה. ישראל לא מכירה באנשים האלו כפליטים, אבל מקבלת אותם לארץ. המדינה לא נותנת להם אשרת עבודה, למרות שברור שהם יעבדו. והרי אם הם כבר כאן, עדיף שיעבדו. האנשים האלו באים מיבשת מוכה, ומחפשים עתיד טוב יותר להם לילדים שלהם. אי אפשר לבוא אליהם בטענות. מאידך, יש כמה שאלות למדינת ישראל. בינתיים, מפעל הקליטה נמשך. עוד זה יוצא, ובני בטיולית מגיע שוב, ומסתננים חדשים מהגבול. ומה זה הקו הזה? סודן תל אביב. ביום ראשון השבוע הגיעו לסהרונים סך הכל 141 מסתננים. במקביל נשלחו למרכז הארץ 100 תל אביבים חדשים. נתון אחד, מספר המסתננים מאפריקה הולך ומתקרב למספר העולים החדשים שמגיעים בכל שנה לישראל.
התגובות, דובר צה"ל, שם אומרים שלאור העובדה שצה"ל מבצע את פעילותו בהתאם להוראות הדין הישראלי והבינלאומי, מוטלות עליו מגבלות ביחס לאמצעים אותם הוא רשאי להפעיל. המסתננים מוחזקים זמן קצר בידי צה"ל, וטרם הם עוברים להמשך טיפול בידי הרשויות האזרחיות. בואו נעבור לרשות האזרחית. במשרד ראש הממשלה אומרים שההסתננות מהגבול הדרומי היא מציאות שהחלה לפני שנים. עם כניסתו לתפקיד הורה ראש הממשלה להקצות את המשאבים הנדרשים למיגור התופעה. במסגרת זו ננקטו מספר רב של פעולות, ובראשן הקמת מכשול שתושלם בתוך פחות משנה ותקטין משמעותית את מספר המסתננים. יוצאים להפסקה, זה מה שיהיה כאן עוד מעט.